מהרגע שאנחנו נולדים, מתחיל המסע האישי שלנו. אנו מקווים כי דרכנו תהיה ישרה וחלקה, ואכן לעתים אנחנו מצליחים להתקדם במסע כפי הציפיות. אנחנו משיגים דברים גדולים, צומחים ומגשימים חלומות. אך לפעמים אנחנו נתקלים במאמורות בדרך, שיבושים, פיתולים, סיבובים, יש רגעים שאנחנו עבודים ומבולבלים עד שנראה שאיבדנו כל סיכוי להצלחה. אבל עלינו לדעת שהחוויות הקשות הללו הם גם חלק מהמסע שלנו. למעשה הם לא נסיגות, אלא חלקים אינטגרליים מהצמיחה שלנו ועוד שלב שמקדם אותנו לעבר היעד. השבוע אנחנו מסיימים את הספר הרביעי בתורה, כשנקרא את שני הפרשיות מתות ומסעי. בפרשיות אלו נראה סקירה כללית של קורות היהודים במשך 40 שנה במדבר סיני. וסקירה זו מתחילה במילים, אלו הם מעשי בני ישראל. למרות שחלק גדול מ-40 השנים הם לא נסעו ולא התקדמו, להפך. למעשה הם הלכו אחורה, היו להם נסיגות, היו להם כישלונות ומריבות. עם זאת, כל תקופת זמן זו מוגדר בתורה כחלק מהמסע, כיוון שהתורה מלמדת אותנו, שאפילו העיכובים והאתגרים הם חלק אינטגרלי מהמסע שלנו. כרגע יש אנשים רבים ברחבי העולם, במיוחד בבריטניה, שמדברים על דבר אחד מלבד, אליפות אירופה בכדורגל. אז אולי זה זמן טוב לשתף אתכם בסיפור מיוחד שקרה עם אחד הכדורגלנים המפורסמים בימינו, שממחיש את אותו המסר של פרשת שבוע. במשחק בין פורטוגל לסרביה, השופט פסל את השער של קריסטיאנו רונלדו. ברגע האחרון של המשחק, רונלדו היה כל כך נסער שהוא לקח את סרט הקפטן שהוא ענד על זרועו, שליח אותו על הדשא ויצא מהמגרש בזעם. במקרה עבר שם בחור סרבי שעובד למחייתו בתור קבאי, הוא הרים את הסרט והציע אותו למחירה פומבית. להפתעתו גדולה הוא קיבל 75,000 דולר. הקבאי לקח את הכסף ותרם אותו לסייע בתשלום לניתוח של תינוקת סרבית בת 6 חודשים שחייה היו בסכנה ממשית. המשפחה לא יכלה להרשות לעצמה את הניתוח, ובזכות התרומה חייה ניצלו. מצמרר לחשוב מה היה קורה לתינוקת הזו אילו השופט היה מאשר את השער. בואו נזכור, כל עיכוב זו הזדמנות לפרספקטיבה חדשה. אנו בטוחים שאנחנו מזהים את היעד שלנו, והתקופות המאתגרות מונעים מאיתנו להגיע לשם. אך חשוב לזכור שאלוקים מנחה אותנו לעבר המטרה האמיתית שלנו, וכל נסיגה או עיכוב זה בעצם הקדוש ברוך הוא שמנתב אותנו לעבר היעד השער הנכון ביותר בעבורנו. שיהיה לנו שבת שלום.